ממליץ על מר שחר פרק, הראוי באופן מיוחד לקבלת אות אזרח מקדם בטיחות. עקב פעילותו במסירות נפש ממש, למניעת תאונות דרכים והרס חייהם של תושבי ישראל. במשך שנים נלחם שחר פרק על שיפור תנאי הנהגים בקואופרטיב אגד, בעיקר בשני מישורים חשובים. הסניטציה בתקנה 168. לא רבים היודעים, אך במשמרת של נהג אגד יכולות לעבור שעות ללא אפשרות ללכת לשירותים. מצב זה שסכנתו הבריאותית הקיצונית הולידה את חוק השירותים, אותו חוקקה הכנסת. הופך קריטי כאשר אנו מבינים כיצד מסתכנים חיי האזרחים, כאשר נהג מחזיק בהגה, ביום חם, מול עשרות נוסעים, פקקי תנועה והולכי רגל, כאשר הוא סובל מהתאפקות ארוכה. בנוסף, זה שנים לוחם שחר פרק על אי מילוי תקנה 168 בקואופרטיב אגד, שמשמעותה אי עמידה בחוק שעות המנוחה, אותם חייב לקבל נהג, ושוב המשמעות היא שנהג שלא ישן, מחזיק מפלצת מכנית בכבישי ארצנו, או בקיצור סכנת חיים. כל זה עושה שחר פרק במסירות נפש במשך שנים. על כך שילם כבר מחיר יקר, כאשר הוא עומד למשפט על ידי הנהלת אגד, על כך שפנה לדבריהם לגורמים המוסמכים. הוא חשף את שקריו של מנהל סניף חולון ועוזרו, האחראים הישירים על כ-200 נהגים שטענו שמקפידים על תקנה 168, ואת שקרי המשפט החברים שלא ירשו מעד מטעם ועדת הפיקוח של אגד לענות לשאלות על עבריינות על חוקים אלו בנימוק, שמשפט החברים תפקידו להגן על ההנהלה ועל נושא התפקיד שבה. ושחר מנסה כרגע להכריח את המערכת המשפטית הקואופרטיבית לחשוף אלפי עבירות על תקנה 168 שנעשו במחדלי ההנהלה.